בעוד כחודש מתכנסת ועדת סל הבריאות, ויש מאבק גדול בפתח, לא מאבק אחד, יהיו כנראה הרבה, אבל הפעם המאבק המשמעותי מצד פגועי הנפש, שטוענים שהתרופות הפסיכיאטריות הן חלק זעום מהסל, ומדובר באפליה. איתי באולפן נינה שוהם, מנהלת ארצית של תחום בריאות הנפש בעמל סיעודית, והילה חן, שחלתה בסכיזופרניה, שוקמה והשתלבה בקהילה. שלום לכן. שלום, טליה. שלום. הילה, אני רוצה לשאול אותך, באיזה גיל חלית? בגיל 39, ב-2002. בעצם עד גיל 39 את מנהלת חיים רגילים במרכאות, ולא ערה בכלל שיש מחלה? ידעתי שמשהו לא בסדר, אבל לא ידעתי שזו מחלה נפשית. את יכולה קצת לספר יותר? אגב, כמובן את מחליטה כמה את רוצה לחשוף, אבל מה שתוכלי לספר על התהליך, זה לא שגרתי לגלות מחלת נפש בגיל כזה. אני לא יודעת באיזה גיל זה שגרתי, יש לי הרבה חברים חולים, וכל אחד בגיל שלו. את יכולה לספר איך גילית? את המחלה? פשוט הייתי במיטה כל היום. לא היה לי כוח לקום מהמיטה ולתפקד. נינה, כשאני אומרת שזה לא שגרתי, יש סטטיסטיקה, אני מניחה, על הגיל הממוצע שבו סכיזופרניה פורצת. קשה לי להגיד לך סטטיסטיקה כרגע, אני כן יכולה להגיד שיש 60,000 איש שמוכרים בביטוח לאומי כנכי נפש, וידוע שיש עוד 20,000 שלא מוכרים. 15,000 משתקמים מקבלים שירות דרך סל שיקום. עכשיו, אני רוצה רגע שנעשה סדר בטרמינולוגיה, כי בעיניי זה גם, זה בדיוק מרמז על מה קורה אחר כך מבחינת תקציבים ומבחינת היחס. הטרמינולוגיה היום הנכונה היא, את אומרת, נכי נפש, יש פגועי נפש. מה המינוח שמשקף נכון מבחינתכם את הגישה לנושא? את שואלת אותי? כן, נינה, אותך. אוקיי. אני חושבת שהמינוח שהכי מתאים היום זה מתמודדים או משתקמים. זה בעצם שוני בטרמינולוגיה שבא להראות בעצם שהאדם הוא לא פסיבי, הוא אקטיבי, יש לו יכולת לשנות, יש לו יכולת להתקדם בתהליך שיקום. ובזה בעצם אנחנו באים לעזור. כן, אבל אם אנחנו, אם רוצים לייחד פגועי נפש לעומת מחלות אחרות, ובסופו של דבר בשפת יום-יום צריך לייחד, כי יש לזה משמעות, ובית, את יודעת, לפעמים יש אנשים שהם עוד לא בשלב השיקום, הם באמת בתחתית, גם לזה צריך לתת מקום. מותר להיות בתחתית. זה נכון, מותר להיות בתחתית, אף אחד לא מזמין את זה, וזה קורה להרבה, כמו שהילה מספרת. אבל אני חושבת שאם אנחנו מסתכלים על התהליך שהילה עשתה, בעזרת השירות של הדיור המוגן, היא הייתה במקום מסוים, והיום במקום אחר לגמרי. ואני חושבת שזה באמת הודות השירות. חשוב לי שגם נספיק לדבר על התרופות, כי זה נראה לי משהו מאוד מהותי, אבל לפני כן, הילה, אולי באמת תספרי לנו על תהליך השיקום, משום שחלית לפני משהו כמו 11 שנים. מה קורה מאז? מאז היו לי שני התקפים פסיכוטיים, ב-2009 וב-2010, ואחרי זה, בהתקף הפסיכוטי האחרון, נעשתה היכרות ביני לבין ידיד נפש, והתחיל טיפול שיקומי. כשיש התקף פסיכוטי, את מאושפזת בבית חולים פסיכיאטרי? כן. זה אשפוז, את מתאשפזת מרצון או שזה אשפוז כפוי? במקרה שלי זה היה אשפוז כפוי. זה אומר שבזמן ההתקף את לא ערה למצב שלך? בדיוק. אוקיי, ואחר כך כשאת מגלה את זה בעצם במבט, בראייה לאחור, מה התהליך שאת עוברת? התהליך הראשון הוא דיכאון, למה זה קרה לי, למה קרה לי התקף פסיכוטי, למה אני לא נורמלית, מה לא בסדר במוח שלי. והכתובת הראשונה היא הפסיכיאטרית, שנותנת לי כדורים וזריקות. אבל אם אנחנו מדברים על שיקום, איך זה בא לידי ביטוי? את היום אומרת, אני אדם משוקם. מה זה אומר? האם את עובדת? אני עובדת באנג'וי, שזה מקום עבודה לנכים, רב מגבלות. ואני גם בחוגים, ואני גם מגדלת את הבנות שלי. אני בחוג ציור, אני מציירת ומאוד נהנית מזה. נינה, את מרגישה שאנחנו מספיק מכווני שיקום כחברה? אני חושבת שאנחנו הולכים ומשתפרים ומתקדמים, כמו תהליך השיקום. אני חושבת שהיום באמת לבריאות הנפש יש הרבה מאוד מה להציע בתחום,
ואני חושבת שהסיפור של הילה הוא דוגמה לזה שבאמת נבנתה איתה תוכנית שיקום שמתייחסת לכל אחד מהחלקים שהיא תיארה בחיים. כלומר, את אומרת שתוכנית השיקום מותאמת להתקדמות האישית של המטופל. היא כמו חליפה שנתפרת בהתאם למידותיו של האדם, היא מאוד ייחודית. מי שמלווה אותה זה צוות של עובדת סוציאלית ומדריכת שיקום שמגיעים אליה הביתה. אנחנו כחברה אבל מוכנים לקחת בינינו אנשים שמשתקמים מהתקף פסיכוטי לצורך העניין. האם יש פתיחות? איפה אנחנו בתוך זה? אני חושבת שיש פתיחות, יש מה להשתפר. יש הרבה מה להשתפר, יש הרבה מאוד סטיגמה על נפגעי נפש. ויש מה להשתפר בוודאי. אני חושבת אבל שהתוכנית הזו, שאם יצפו בה באמת אנשים, אז הם גם יראו את הילה, וגם זה ייתן איזשהו אור ותקווה לאנשים אחרים שיושבים בבתים, בדיכאון אולי. יש אפשרות להתקדם. עכשיו, אם אנחנו מדברים רגע על המאבק שהולך להיות על סל התרופות, ובדיוק היחס של החברה שגם משתקף בכסף, משתקף בתקציב, אז מה עמדתך? כי הרי בסופו של דבר הבנתי שאחוז המוקצה לתרופות פסיכיאטריות בכלל לא משקף את היקף הבעיה. אני חושבת שצריך להקצות לזה תקציב. אני חושבת שהטיפול הפסיכיאטרי הוא חלק בלתי נפרד מהשיקום, ואני חושבת שצריך לתת לזה מקום כמו לכל מחלה אחרת. הילה, היום את חיה ביום-יום עם תרופות? את מקבלת תרופות? כן, אני מקבלת תרופות וזריקה. והמטרה של התרופות היא בעצם לאפשר רמיסיה ארוכה, שלא יהיו התקפים? כן, למנוע התקפים ולמנוע דיכאון. ומבחינת, פשוט מעניין אותי אם הרפואה התקדמה ועד כמה, מבחינת תופעות הלוואי. האם את מרגישה שהתרופות האלה הן תרופות חכמות? אני מקבלת תרופות לתופעות לוואי, 2 תרופות. לא, אבל אם התרופה עצמה לא מושכת אותך למטה, כי בעבר תרופות פסיכיאטריות אולי דיכאו התקפים, אבל בסוף מאוד פגעו בתפקוד, ביכולת לתפקד, ונשמע היום שזה כבר לא ככה. לא, זה לא מפריע לתפקוד. מה היית רוצה להמשך, הילה? מה לאחל לך? בריאות. אז אני מאחלת לך בריאות מכל הלב, ובאמת המון בהצלחה. תודה רבה לשתיכן, נינה שוהם והילה חן. תודה רבה. תודה רבה.